לבחור טוב זה לבחור במועמדת שאכפת לה מאלה שאין להם זכות בחירה, מתינוקות, מילדים, מנוער. לבחור טוב זה לבחור במועמדת שדואגת לאלה שאין להם קשרים, אלה שנוסעים באוטובוסים, אלה שדואגים שחשוב להם שהמדרכות יהיו תקינות, אלה שהולכים ברגל. המועמדת שלי מיישמת את הדברים האלה. ב-22 באוקטובר אני בוחרת בטוב המשותף. לבחור טוב זה תרבות בכל היבטיה. המועמד שלי, מי שידע למזוג ולשתף בין תרבות, כי תרבות, תרבות של דיור ותרבות של דיאלוג ותרבות של שלום ותרבות של דו-קיום ותרבות של אהבה ואחווה לכל המשותף בכל העיר, ותרבות כי הוא זה, הפעילות התרבותית שיכולה להיות המנוף של כל העיר. זה המעמד שלי, ב-22 באוקטובר אני בוחר בטוב המשותף. לבחור טוב זה לקדם דמוקרטיה עירונית פעילה. דמוקרטיה רק מתחילה ביום הבחירות. ממשיכים אותה אחרי זה בהקשבה לאזרחים. מועמד שלי, מועמד שנותן לאזרחים מקום, ששומע מה יש להם לומר, שמשתף אותם בישיבות המועצה, שנותן להם, משמיש בשבילם מבנים עירוניים. מועמד שלי רואה באזרח לא לקוח וגם לא אויב, הוא רואה בו שותף. ב-22 באוקטובר אני בוחר בטוב המשותף. לבחור טוב זה לבחור במי שפועלת להקטנת הפערים בחברה ולהצמחת קהילות. לפני זמן מה הלכתי לקונצרט ליד הבית שלי בגינה קהילתית. כל כך הופתעתי לגלות שהגיעו לשם עשרות רבות של אנשים, כי גינה קהילתית מצמיחה לא רק צמחים, מצמיחה קהילות. גם עסקים קטנים ליד הבית עוזרים לבנות קהילה, כי אנשים נפגשים שם, אנשים מקבלים שם יחס אישי ולא רק מצרכים במרחק הליכה. אבל עסקים קטנים עוזרים גם להקטנת הפערים ועוזרים לאנשים להתפרנס בכבוד. המועמדת שלי, שאני בוחרת בה, יודעת את כל הדברים הללו ופועלת בשבילם. ב-22 באוקטובר אני בוחרת בטוב המשותף. לבחור טוב זה לבחור בפוליטיקה שלא מנסה לבנות את עצמה על חשבון אנשים אחרים או על ידי סימון אויבים. זו פוליטיקה שיודעת להעריך את המגוון האנושי שיש בעיר ויודעת לראות בו ערך ולא נטל. אני ראיתי את זה אצל הילדות שלי שגדלו בכרם התימנים בתל אביב, ובסך הכל יצאו לחיים בחברה הישראלית מוכנות יותר טוב ממני שגדלתי ברחביה בירושלים. המועמד שלי לראשות העיר הוא מועמד שיודע להעריך את המגוון האנושי בעיר ושהרשימה שלו גם משקפת את המגוון הזה. ב-22 באוקטובר אני בוחר בטוב המשותף. נבחר טוב בעיניי זה נבחר שיודע שבעיר שלנו חיים מגוון גדול ופסיפס של קהילות ותושבים ואוכלוסיות שונות. יהודים, ערבים, דתיים, חילונים, חרדים, אוכלוסיות חזקות יותר, אוכלוסיות חלשות יותר. נבחר טוב זה מי שיודע שלכולם יש מקום בעיר הזאת. כולם יכולים למצוא את מקומם, לקבל את הצרכים שלהם, ללכת אחד עם השני, למצוא מרחב משותף שבו הם ייפגשו, יהנו, ימצאו את המקום שלהם ביחד. ב-22 באוקטובר אני בוחר בטוב המשותף.